Live from Tel Aviv, exclusive guest DJ. שש 43, ג'קוזי, שידור חי רדיו כל השלום, ואיתי באולפן היום המעצב האופנה אביב עוז, שהולך לצאת עם תוכנית רדיו חדשה לקהילה להטאבית, ונאחל לך המון בהצלחה, ומתרגש בטח. תודה רבה. אחריות גדולה, קרוב למה. תודה רבה, המון המון תודה, בטח מתרגש המון, מקווה שזה יהיה תוכנית אפקטיבית. ברור שיהיה, אתה בידיים הכי טובות, ברי דוידסון איתך. ואת? טוב, כן, כולנו, יוני, כולם נעזור לך באמת להוציא את המיטב. זהו, אנחנו עכשיו פינה די-ג'יי מחול, ואנחנו עושים כבוד לטוויסטיד קאלה, די-ג'יי קאלה, from Spain. She lives in Spain and she born in France. וזהו, מקודם השמענו קלאודיו פיורה, סגנון אחר לחלוטין, אתם הולכים עכשיו לעוף לכם הסכך, אני לא צריך להסביר את זה, אבל סגנון שאני כמעט לא משדרת בתוכנית, אבל כן, בתוכנית הזאת יש לי אוטונומיה מלאה כדי להביא את הפסיפס הרחב של מוזיקת המועדונים על כל רבדיה, גווניה, וכן קהליה, כי לדי-ג'יית הזו יש קהל פשוט גדול, והרבה מאוד גם מישראל, שמאוד אוהבים אותה, בעיקר מסצנת הטרנס, מסצנת של המוזיקת ה-PSY, ויש לה גם איפי שיוצא בימים אלה שנקרא Angels and Demon, ודי-ג'יי טוויסטיד קאלה, ה-EP הזה ככה יוצא עכשיו, אנחנו נשמע את שלושת הקטעים מתוך ה-EP. עוד מעט לדבר קצת, שימו לב, שימו לב. Thank you.
רציתי להביב גם שדיג'י טוויסטיד קאלה בעצם יהיה פסנתרנית. היא לא רק דיג'יית שעושה קרחנות במסיבות טבע ומעיפה לכולם תסחך במוזיקה שהיא מתקלטת. הפסנתר שאתם שומעים זה הכל נגינה שלה, לייב בדיוק. ויופי, עכשיו מהאינטרו אנחנו ממשיכים לקטע שעצמו, Angels and Demon in Bangalore. בכל זאת, I want to say a few words in Hebrew for all the listeners in Israel about DJ Twisted Kala. אז כפי שאמרתי, היא פסנתרנית שבעצם יוצרת מוזיקה בעצמה. ה-EP שלה כבר יצא, היא כבר המון המון שנים למדה, כבר למעלה מ-10 שנים למדה מוזיקה קלאסית, ומרגישים את זה, מרגישים את זה בבסיס של היצירה שהוא מאוד מאוד קלאסי, למרות שהביט מאוד מאוד מהיר. השם שלה, כפי שאמרתי, השם במה הוא טוויסטיד קאלה, והשם הפרטי שלה זה קארין פטאיו.
והיא צרפתייה במקור שהיום גרה בספרד, לא שאלתי אותה למה היא עברה לספרד, ליהודים יש סיבות משלהם למה הם לא גרים בספרד יותר, בצרפת יותר. אבל זהו, והיא מאוד אוהבת ישראל גם, והיא מאוד מפרגנת לנו, והרבה יוצרים מהארץ של מוזיקת פיס וואי, של טרנס, אני יודעת שהם מאוד אוהבים אותה, וזה הקטע שנקרא Angels and Demons, שזה גם שם ה-EP, Angels and Demons in Bangalore. ועוד קטע שמתוך ה-EP הזה נקרא Worlds of Falling. טוויסטית קלה. To be good for you. You have decided to become the creator of your own experience. You return to your natural state of well-being. You are powerful beings. You will again return to the powerful creative genius that you really are. Feel the resonance of your being, relax, and enjoy your reawakening into the powerful, conscious, deliberate creator. That is you. מלבד המוזיקה הזו, אתם יכולים לשמוע עוד סטים שלה ולהגיע לדרך הפייסבוק, טוויסטיד קאלה. We love you, and a new wave here in the jacuzzi with your music, and it's fabulous, and I think it's so wonderful to see a female DJ that rocks like the טוויסטיד קאלה. And good luck with all your success. We love you and continue the good vibe. באמת, אני חייבת להגיד למאזינים שאתם לא מבינים איזה אנרגיה טובה יש לה. כל מייל, כל הודעה, תמיד עם חיוך, תמיד עם לב, תמיד עם ברכה. בחורה מאוד מיוחדת, רוחנית משהו. זה גם ככה הספקתי להכיר אותה מהסמול טוק שהיו לנו. ומוכשרת, באמת, לשמוע מוסיקה כזאת, מוסיקה PSY עם כל הכלים, החיים של המוסיקה הקלאסית, בעיקר של הפסנתר, זה, איך אומרים, לא יסולה מפז, כאילו, מדהים. אז good luck, טוויסטיד קאלה, וזהו, ואנחנו...